אתה מוכן? אבל אתה עשת פתיחות לגיל 40. זה לדרך, קדימה, הלאה. תנו לו כפיים, חבר'ה. אופה, רוצה את זה? הכל בסדר. רגע, זה היה חימום. לירון, לך שמאלי עליו, כפרה עליך. רגע, רגע, חכה, חכה. היה סרטון לפריט. רגע. לירון. עוד פעם, בריאת, איך קוראים לו? איך קוראים לו? שחר. שחר, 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 מלצ'ק, אתה עושה את זה עוד פעם. כל החבר'ה יש שם בטיחים, איפה בטיחים? לכל האורחים יש שם בטיחים חופשי, לאט לאט יש לכולם, אז תלכו תהנו על שולחן הפינג פונג, תיף לך תדע בטיחים. רגע, רגע, אני רוצה את שחר, זוז, שחר, אתה מתחמם, זוז, שמור לי עליו, לירון, בוא הנה לפה, לירון, שמור לי עליו. אני רואה, הוא לא יגיע לשם. חכה, חכה. אתה מוכן? וואי. אחד, דרך. יאללה. אני מעלה את זה. יש עוד בוגרים שרוצים להחריק אותנו היום. מתי, בוא. בוא, כפה, נצחק גם עליך, בוא. בוא תעלה, בוא.